שקשוק עטרת וגבינות על מצה של טורטיה, מנה טעימה יפה וקלת הכנה. בתיאבון. חיממתי מחבת, המחבת חמה. שמן זית, כף אחת. שמן קנולה, שתי כפות. מי שרוצה קצת פחות, אפשר להוריד את כמות השמן. שני בצלים שחתכתי ככה לקוביות אני מוסיפה. אני מתגנת ערבוב מדי פעם, ככה משהו כמו 5 דקות, עד שהבצל ככה מתרכך והוא הופך להיות מין שקוף כזה. אפשר עזבה קלה, אבל לא חייבים. הבצל שלי כבר מוכן. עכשיו אני מוסיפה טרד. עלי טרד כ-300 גרם טריים בחבילה. הם כבר שטופים וניקיים, אני מוסיפה, וככה יש לי הקלה במלאכה. והמלח ופלפל מוסיפים ככפית של מלח, פלפל שחור, קורט. מי שרוצה להוסיף שן שום תושה לפני שמוסיפים את הטרד, ניתן להוסיף שן 2 ולתגן אותם כחצי דקה ואז להוסיף את הטרד. אגוז מוסקת קורט, מאוד טעים, תוסיפו, לא הרבה. הטרד יצטמצם לגמרי. ניתן לזה חצי דקה, אני ארבב, ולאחר מכן אני מקררת קצת, ואז אני עובדת עם הטרד. אני לוקחת תבנית או מחבת שטוחה לאפייה, מרססת בספרי שמן, ככה מסביב, גם את השוליים. אפשר בשמן קנולה או בשמן זית, אפשר גם למרוח. יש לי כאן עלי טורטיות, אני מרפדת את המאפה, את המחבת. אפשר לעשות גם מאפים אישיים. גם שוליים, כמובן לדאוג שיש שוליים, כי אנחנו שמים גם ביצים, אז שהביצים לא ייצאו מתחת לטורטיה. עכשיו שוב פעם מרססים עם ספרי שמן או מורחים. אני רוצה גם בין הטורטיות. עכשיו את כל הטורטיה. זהו. עכשיו הבצק שלנו מוכן למילית. אז ככה, הטרד שבישלתי עם הבצל, יש נוזלים אז לא צריך אותם, סתם זה ירטיב לנו את התחתית של הבצק.
לפזר יפה. השארתי קצת בצד, קצת תרד עם בצל מבושל. מייסה, אני רוצה לקשט ככה מעל הביצים. זהו בערך, ככה זה בסדר. אני עכשיו רוצה לפורר קצת גבינה בולגרית או פטה, מה שיש לכם, או צפתית, מה שיש לכם זה בסדר. גוש של משהו כמו 30, אז להיזהר עם המלח שאתם שמים בתרד, שהעיסה לא תהיה לכם יותר מדי מלוכה. בצורה הזו. עכשיו אני שוברת ביצים, אני מכינה גומות, אני רוצה משהו כמו 5-6 ביצים, או אם זה תבנית יותר גדולה אז לפי המנות. ואני מכינה את הביצים, לתוך הגומה. נעשה יותר קרוב, כנסו יותר ביצים. ועוד אחת באמצע תיכנס. בצורה הזו. עכשיו, קצת מלח וקצת פלפל על הביצים, שזה לא יהיה ככה תפל. פלפל שחור. קצת שהשארתי את התרד ככה לקישוט מעל. עכשיו אני גם מפזרת גבינה צהובה מגורדת קצת, למי שיש, מי שרוצה זה מוסיף טעם טוב. משהו כמו 30 גרם פחות. ולבסוף, עגבניות שרי. חתוכות, ככה לקישוט יפה. זהו. עכשיו אני מפזרת קצת שמן זית, שלא יתייבש לנו. ואני אופה את זה בחום של 160-170 מעלות, עד אשר הביצים מוכנות. אני רוצה גם שיהיה הבצק קריספי. הביצים, כמובן, אני אוהבת ביצים well done, מי שאוהב קצת יותר
ככה רך את הצהוב, את החלמון, אז שישים לפי מה שהוא רוצה. ניתן באמצע ככה לחסות עם נייר כסף ולתת לזה המשך אפייה שהביצה לא תחרך. כמובן שהתחתית של הטורטיה צריכה להיות ממש זהובה ויפה ולא שרופה, אז לשמור על זה. וזהו, ויש לכם ארוחת טעימה של שקשוקה טרד, פאי שקשוקה טרד טעימה וקלת הכנה וגם בריאה. תיאבון.